אני תמיד רציתי להציל את העולם. באש! באש! בסדר, אני לא אלך עכשיו ללמוד רפואה ועבור לגור באפריקה לרפא ילדים, ואני לא אלך עכשיו לדחוף לוויתן בחזרה לים, ואני לא אלך לתרום כליה לזר, ואני לא אלך לרוץ מראטון למען איזו מטרה, ואני לא אלך כדי להציל את העולם. אני מעדיף אם אפשר משהו מהבית. אבל לא מטרימים, זה מציק. אני תמיד רציתי להציל את העולם, וכבר שנים תקוע לי בראש המשפט, כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. זה היה כתוב על פתק, בתור איזה קניידל מזל שאכלתי. ומאז כבר שנים אני מחפש את הנפש האחת הזאת, המיוחדת, שתעזור לי להגשים את החלום שלי, להציל את העולם בלי לבזבז יותר מדי זמן או אנרגיה, והשבוע הייתה ליקודיאדה. או בשם החדש שלה, הלאומיאדה. ובחדשות הם שידרו מה היה שם, ואני חושב שמצאתי את הנפש הזו. יש מיליונים שיודעים שנתניהו לא מושחת. אני מאמין לתניהו, אתה יודע למה? מפני שהוא אומר את הדברים מתוך ליבו, אתה רואה את זה. אוקיי, תקשיב, נפש. אני מבין שאתה אוהב את ביבי כי הוא מדבר מהלב, אבל אני צפיתי בסרט החדש עליו ב-YES DOCO, קינג ביבי. איזה מזל שלא זזתי מהספה בשביל הלוויתן ההוא, אה? אני צפיתי בסרט קינג ביבי. ושם ראיתי שביבי, אחרי זו הופעה לא מוצלחת שהייתה לו בטלוויזיה האמריקאית בשנת 83, כשהוא היה ציר מדיני בשגרירות ישראל בוושינגטון, אתה יודע מה הוא עשה? הוא הלך לקורס משחק מול מצלמה, ושם הוא למד בדיוק את זה, איך להופיע בצורה משכנעת, כאילו שהוא מדבר אליך מהלב. אני יודע, הלם. הלם, חשבת שביבי קוסם, מתברר שהוא בכלל שחקן. אני מודה, גם אני הופתעתי מהסצנה הזאת בסרט, הייתי בטוח שקינג ביבי זה סרט על קוף. סרט על קוף. שהופצץ בקרינה רדיו-אקטיבית, ועכשיו הוא מטפס על עזריאלי עם דרוקר ביד שלו וצורח שלא יהיה כלום כי אין כלום. לא, זה סרט דוקומנטרי. וביבי שלנו, לפני 35 שנה, לקח קורס משחק מול מצלמה אצל יהודייה אמריקאית בשם ליליאן ויילדר, שלימדה בין השאר גם את אופרה ווינפרי ואת לארי קינג. אתה מבין, נפש? כשביבי אומר לך שהוא לא מושחת, וסתם המשטרה והפרקליטות המליצו להעמיד אותו לדין בשני תיקי שוחד ואחד הפרת אמונים, וסתם שלושה עוזרים קרובים שלו הפכו לידי מדינה, ואתה משתכנע כי אתה מרגיש שהוא מדבר אליך מהלב, זה כי ביבי לקח קורס בדיבור מהלב. הוא התלבט בין זה לבין קורס דיבור מהבטן, אבל בסוף הוא החליט שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, ולא פתאום. אז הנה מה שאני עשיתי. אני חיפשתי באינטרנט ומצאתי את הקורס המלא של ליליאן ויילדר, אותו קורס שביבי למד ב-80s, הוא נקרא בתרגום חופשי שבעה צעדים לדיבור ללא פחד, ואני הקשבתי לכל השיעורים. ליליאן ויילדר היא כבר נפטרה, אבל אלה הקלטות שלה בעצמה, מלמדת שעכשיו אנחנו נשמע ביחד את כולן, ואתם לא תאמינו. אתם פשוט לא תאמינו. הנה... שנות ה-80. שנים לא עשיתי את הפעולה הזאת. הנה זה בא. אתה יפה. אתה נהבה בקיפת שלו. בסמן, אל תשכח את זה לא. רגע. זאת הקלטת השנייה שיש לי באוטו. רגע. הנה הנכונה. הקורס המלא של ליליאן ויילדר. בבקשה. Wiley Audio is pleased to present 7 Steps to Fearless Speaking. By Lillian Wilder, read by the author. Step 1. Experience your voice. To begin the search for your true voice, you will learn to relax, to breathe properly, and to produce a plea... אוקיי, יכול להיות שנקצר. אתם תצטרכו להאמין לי, ביבי יודע לנשום נכון בלי להתבלבל. זה מה שהפך אותו למנהיג הליכוד, במקום אנשים, כמו מירי רגב או איוב קרא. בואו נתקדם לשיעור השני. Step 2. Get a response. A response is a feedback. An indication that your listeners have received the thought you just expressed. Okay. להשיג תגובה מהקהל. ביבי. איתנו? לא איתנו? עוד פעם. איתנו? לא איתנו? הם מפחדים.
מפחדים. הם מפחדים. הם מפחדים. לא יהיה כלום. כי אין כלום. מדהים. פעם ראשונה שאני רואה טוקים מתקרנפים. אתם ראיתם איזה טריק יפה ביבי עשה פה? הוא לקח קצת מליליאן ויילדר וקצת מפרדי מרקיורי. הוא לא סתם השיג תגובה מהקהל, הוא שלהב אותם לחזור אחריו. אתה מבין? נפש. ביבי גרם לך להשלים את המשפט ולהגיד בעצמך שכלום לא יוצא מהחקירות שלו. ואז זה חייב להיות נכון. הרי אתה בעצמך אמרת. בואו נמשיך. אתה אדוניס, מוזהב ואמיץ. אוקיי. הטייפ השני. Make a startling statement or ask a provocative question. כן, להבהיל. זה טוב. הצהרה מבהילה היא באמת משיגה תשומת לב מהקהל. ביבי? התקשורת השמאלנית מגויסת למסע צייד בולשוויקי, שטיפת מוח ורצח אופי נגדי ונגד משפחתי. מרפדים מהעתיד, רכובים על דרקונים מהעבר, שממומנים על ידי דינוזאורים נאו-נאצים מהקרן החדשה, שנעים בכמויות לעבר הקלפי. כל הכבוד, ביבי! כל הכבוד! יופי! יופי של הצהרה מפחידה. ליליאן הייתה גאה, בוא נמשיך. Describe a shared experience. Identifying a shared experience connects speaker and audience. For example, I know how you're feeling, George and Lisa, and all of you. חכה, חוויה משותפת עם הקהל. זה באמת יוצר קשר, ביבי. ידידיי, בימים האחרונים, אתם הצפתם אותנו בתמיכה ובאהבה שאני לא זוכר. ואני, אתם יודעים, אני כבר כמה שנים במקום הזה. אני מודה לכם מקרב לב. הבוקר אמר לי אחד מכם, בחוכמה, הוא אמר לי, ביבי, הם לא רוצים להפיל רק אותך, הם רוצים להפיל אותנו, את כולנו, את הליכוד. מי אמר לך את זה הבוקר, ג'ורג' או ליסה? זה נשמע כמו ליסה קלאסי. אתם מבינים עכשיו מה ביבי עשה פה? שוטרים, חוקרים ועורכי דין מטעם המדינה, כולל מפכ"ל משטרה שהוא בעצמו מינה, אספו ראיות ועדויות, בין השאר משלושה עוזרים קרובים של ביבי שעבדו איתו שנים והפכו לידי מדינה נגדו, וכולם הגיעו למסקנה שביבי לקח שוחד יותר מפעם אחת. אז מה ביבי עושה כדי לשכנע שהוא נקי? ממציא פעיל ליכוד חכם שאמר לו בדיוק הבוקר שהם רוצים להפיל את ביבי, ולא רק את ביבי, אלא את כל הקהל שצופה בו בנאום, את כל הליכוד. הוא משתמש בטכניקה הפשוטה של ליליאן, שמכניסה את כולם יחד איתו לאותה צוללת, לאותה סירה. ואם זה ככה נפש, ופתאום אתה וביבי ביחד חשודים, ביחד נחקרים, ביחד עוד שנייה נאשמים והולכים לכלא, אז ברור שהשוטרים ממציאים, הרי אתה וביבי חפים מפשע. הלאה, השיעור הבא. Relate an anecdote or tell a joke. בדיחה, תמיד עובד. ביבי? אני רוצה להגיד לכם שיש שמועות, הם הגיעו אליי עכשיו, שעוד מעט התקשורת תדרוש להזמין את קאיה לחקירה. בעזרה. חכה, מצחיק מאוד. אני במקומכם הייתי יותר מודאג מזה שזמן קצר אחרי שביבי אמר שיזמנו את קאיה לחקירה, היא מצאה את מותה הטרגי. עזבו את זה. בואו נתקדם. Ask a barrage of questions. Ask rhetorical questions. מתח, או יותר נכון, מסך אש של שאלות רטוריות. אתם בטח לא שמתם לב שביבי משתמש בטכניקה הזאת, נכון? אבל תראו. אני חייב לשאול אתכם, איך ידעו לתזמן את פרסום ההמלצות העזויות האלה נגד שרה ונגדי בדיוק ביום האחרון של המפכ"ל? איך הם ידעו? אתם בטח שואלים את עצמכם, איך אני יודע את זה? איך אני יודע את כל זה? אז יש לי שאלה. בשביל מה היה צריך עוד 5 חקירות? בשביל מה היה צריך עוד שנה? בזבוז זמן, בזבוז כספי ציבור, אז יהיו המלצות. נו, אז מה? סיימת? אל תענה לי, זאת שאלה רטורית.
אני מבין, אני מבין שראיות, שעדויות, שעובדות, שטיעונים מנומקים לא מעניינים בישראל של היום הרבה מאוד אנשים, מיליונים. יש מיליונים, מיליונים שיודעים שנתניהו לא מושחת. אני מאמין לתניהו, אתה יודע למה? מפני שהוא אומר את הדברים מתוך ליבו. לא, לא, הוא אומר את הדברים מתוך קלטת של ליליאן ויילדר. באמת, תקשיב. Don't talk down, don't talk up. Talk to them from your heart. בום! משל, מייק דרופ, התביעה סיימה את טיעוניה, אל תיתן לדלת של לשכת ראש הממשלה לפגוע לך בתחת בדרך החוצה. אבל אני יודע, אני יודע, נפש. אותך עוד לא שכנעתי, אתה קורבן של שטיפת המוח של ביבי. רק שעכשיו, אחרי שאני עברתי את הקורס, אני יכול לשכנע אותך שביבי מורח אותך בשיטה של ביבי. אני יכול לעשות לך את הביבי נגד ביבי. באמת, תראו, תראו. אנחנו פריירים? לא! מי לא פריירים? אנחנו! מה אנחנו לא? פריירים! אוי ובוי, תיזהרו מאחוריכם, ביבי עומד לגנוב לכם את הכסף! צרה מבילה. זוכרים? זוכרים את הפעם ההיא שהיינו כולנו יחד בתוך אולפן ואני הצלתי אתכם כשאמרתי לכם שביבי מאחוריכם עומד לגנוב לכם את הכסף? איזו חוויה משותפת ומגבשת הייתה לנו. אז שמעו בדיחה. ביבי, אלוביץ', מילצ'ן, נוני מוזס, מפכ"ל המשטרה, פרקליט המדינה ושלושה עדי מדינה נכנסים לחקירת שוחד. אז אני שואל אותך נפש באופן רטורי,